אז אני לילוש, אני בת 14, תכף בת 15, אני גרה בקציר, ואני הכי אוהבת לשיר. אפילו בשלב הכי כבד, ידעתי שהגשם עוד ירד. שבסופו של דבר אני החלטתי שאני רוצה לעבור לפה, לבית ספר רופין. התחלתי ללמוד בכיתה קטנה, כיתה תקשורת. שיש לי שם פה שתי חברות שמכירה אפילו עוד לפני כן. לא פעם זה קשה, אבל לרוב מילה טובה. השם לי הוא בשבילי קצר מדי, ואני רוצה שהוא יהיה ארוך ומתוק, כמו כל האנשים האחרים. לא יותר מזה. אני אלון, אני בכיתה י"ג, והדבר שהכי אוהב לעשות זה לנגן. יש לי אנשים מאושרים, אפילו בין שבילי עבר צרים. תמיד השארתי פתח לתקווה, אפילו כשגבתה האהבה. חלמתי על ימים יותר יפים, אפילו בלילות שנטופים. התחלתי ללמוד ברופין בכיתה ז', ואני הייתי מבין החלוצים של כיתות תקשורת. אנחנו 8 תלמידים בכיתה, אני מסתדר עם כולם. מיד עושה לי טוב, רק מילה טובה, או שתיים, לא יותר מזה. מיד עושה לי טוב, או שתיים, לא יותר מזה. תקשורת זאת כיתה כאילו שלומדים בה ילדים ובני נוער שיש להם כל מיני צרכים מיוחדים, כאלה שהם על הרצף, כמוני. בחטיבה יש כאילו מחנכת ויש גם מחנכת משלימה, ויש גם איזה 2 סייעות כיתתיות. אני האחות האמצעית, יש לי אח אחד גדול ואח אחד קטן, אני כאילו הבת היחידה מבין 3 האחים. אני לומדת פה ברופין, כיתה תקשורת, כיתה י'. אני קפצתי כיתה, בגלל שלפני 2 אני למדתי מקודם בבית ספר גוונים, בכיתה ז', אבל זאת לא הייתה המסגרת שלי שאני השתייכתי אליה. לא היו לי שם חברים, אני לא הייתי מחוברת לאף אחד, אני תמיד הייתי לבד, והייתי בוכה, והייתי סובלת, ועצבנית, ומאוכזבת, ומדוכאת. עד שבסופו של דבר אני החלטתי שאני רוצה לעבור לפה, לבית ספר רופין. אני כבר שרה מגיל 4. כשהייתי בת 4 אז אני הלכתי לטיפול רגשי במוזיקה, ושם אני התחלתי לשיר ולנגן על פסנתר ועל גיטרה, ואני לא מפסיקה לשיר. התחלתי להשתלב במגמה בכיתה י"א, והרגשתי גאווה, והאמנים שאני הכי אוהב במוזיקה זה יוני רכטר ושלמה גרוניך, שיצא לי לנגן איתו, והוא גם הזמין אותי פעם אחת להופיע. כשיהיה גדול אני רוצה להיות מוזיקאי ולנגן עם אמנים שאני אוהב. שמעתי 9 ירוק מהכבש ה-16 דרך המחשב, וחשבתי לבצע את זה כי נורא התלהבתי מהקטע, איך שיוני מנגן. היית מסכים לנגן לנו קטע קטן? כן. קטע קטן ממנו. קטע קטן מקטע קטן.
מעריצה המון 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 זמרים מסביב, מרחבי העולם. את מי את הכי מעריצה? זמר אמריקאי שנולד בממפיס בטנסי, שקוראים לו ג'סטין טימברלייק. Cause I don't wanna lose you now, I'm looking right at the other half of me. The biggest thing that's set in my heart is a space, but now you're home.